חלק 5. קבלו תיקון, היא מאוהבת בו. אומייגאד, ממש לא, כאילו הוא שלי. חיה בסרט, מי את? הוא שלי, את מרביצה לכוכבית. היא הסתומה עם מפגרת. תקשיב, המחשבות שלו. איזה יפה היא. והוא מתכוון לאמילי. כולם להקשיב לי, את לא חייבת לעשות כלום. תודה רבה לך. יאללה, כולם להקשיב. אנחנו נלמד היום קצת על היסטוריה, קצת על הדברים. אוי, למה הוא נכנס? קצת על הדברים. קדימה, תעזרו לי קצת, אנחנו נלמד מלא דברים. קדימה, בואו לטיול. להתחלק לקבוצות בנים ובנות. בנות ובנים. אתם רוצים חלק 6? תעקבו, ביי. בהמשך כולם הולכים להיות מאוהבים בה.